עמוס. סבא, סבא, עמוס. איך סבא? סבא שלי. אבא. שתהיה תמיד שמח, שלעולם לא תפסיק לשיר, שתמיד תמשיך לגדול, ושתמיד תישאר צעיר. לאבא שלי. בירת'דיי עמוס. עמוס. עמוס יקירי. עמוס. עמוס אחי היקר. שתדע שלום וטוב, ושתמצא את האהבה. היי עמוס. מזל טוב סבא. עמוס, ידידי משכבר הימים. להיות צעיר, ברוח ובנפש. תישאר חופשי, ושתוכל למצוא תועלת גם במצבים קשים, שתמיד סבא, שיהיה לך יום הולדת שמח. מזל טוב סבא עמוס. שיהיה לך כיף עד גיל 100. תהיה מוקף באהבה של כל השבט הגדול שהתכנס פה. Happy birthday עמוס. שיהיה לך טוב, שתספיק לאהוב עוד בגלגול הזה, שיהיה לך שמח בלב, יועצת שלך 100. וזה הזכות שלי שאתה אבא שלי. ועוד ועוד בגלגול הזה. ואני מאוד בר מזל שאתה אבא שלי. שאהבו אותך מלא ושישחקו אותך. וגם הוא בר מזל שאתה סבא שלו. אני אוהבת אותך כל כך הרבה. במה שיש, ושתשמח חלקך, שתמצא את דרכך בכל דרך. אריכות ימים, נחת מהמשפחה הרחבה, ובעיקר תמשיך להיות מענץ'. המון מזל טוב והמון בריאות ואריכות ימים. שכל יום תהיה שמח. I love our friendship. You're the ultimate Renaissance man. עוד הרבה שנים של להיות משפחה מאושרת. תמשיך לראות טוב, תמשיך להצליח, כולנו גאים בך. מחנאים בכל הארץ. עמוס, הרבה מזל טוב בגיעך לגיל 75. Happy birthday for you. זה לגמרי לא קל להיות פה בכלל, ועוד ועוד בגלגול הזה, בגלגול הזה, לא סופי. אני אוהבת אותך מאוד, יום הולדת שמח. We wish you all the best for your birthday. והרבה שמחה, יום הולדת שמח. אנחנו אוהבים אותך. אתה הסבא הכי טוב בעולם. בגלגול הזה, שיהיה לך טוב, שתספיק לאהוב. פיין. בגלגול הזה. נשיקות אבא.